טוב, אז נפש יהודי הומייה זה בעצם הרצון של עם ישראל לעלות... כמו שחלמו לפני 2,000 שנה יהודים בגלות לעלות לארץ וליישב אותה. ולמה אין תקציב בארץ? עוד אילת יש לכם משבת ארגון. אם ישמעו אותנו. מה הבעיה אם הם ישמעו אותנו? אני אקרא לי את הצורה.
טוב, שואלת את הסיפור. אבל את עוד נשמע את זה.